יואל כהן. אני עוסק בספרים מזוויות שונות כבר, בעצם מאז שאני זוכר את עצמי. ניהלתי ספרייה ציבורית 35 שנים. ספרייה בכפר סבא. אני כותב על ספרים, כותב על ספרות. יש לי עניין מיוחד, עמוק אפילו הייתי אומר, דווקא בתחום שאני לא עוסק בו, אלא כמתבונן, זה איור ספרי ילדים, לא רק ישראלי, אלא מהעולם כולו. ובנוסף, ולכן אנחנו כאן, אני כאן, אני כותב. עכשיו, הכתיבה שלי היא לא שיטתית. זאת אומרת, אני לא לוקח חצי שנה כדי לכתוב. הכתיבה שלי היא מפתיעה אותי. אני... ולכן באמת הדברים שאני בעיקר כותב הם שירה, שזה מאפשר להוריד רעיון תוך כדי ההתבשלות שלו, ורק אחר כך לשפר אותו אם צריך. ומבחינה זאת אין לי נשימה ארוכה, מבחינות אחרות אולי כן, מבחינה זאת אין לי רומן, גם לא באופק, בטוח שלא יהיה. כתבתי כמה סיפורים קצרים שלא יבואו כאן לידי ביטוי. אבל התחום שבאמת אני אצג אותו גם הערב, הוא מבחינה מסוימת אולי משקף איזשהו אפילו פרדוקס קטן בחיים שלי. התחום הוא שירים, גם חמשירים, שמטבע הדברים, כמו שרובנו יודעים, הם תמיד הומוריסטים. זה, למרות שאפשר גם לכתוב חמשיר עצוב, אבל זה כמעט לא קורה. וגם שירים לילדים, ובמה זה... קצת, דיברתי על צד פרדוקסלי, קצת שונה מהחיים שלי המקצועיים. שם, אולי יש ברירה, אולי אין ברירה, אבל כך הם התנהלו, הייתה לא מעט רצינות. והשירים האלה מאפשרים לי גם לבטא, קודם כל כלפי עצמי, את הצד הקל שבי, שהוא קיים בהחלט, ההומור. כשגם אז אני חושב שזה הומור לא שטוח, לא וולגרי, אבל זה כמובן לא לי לשפוט. וכן, הכתיבה באמת, כמו שאמרתי, הייתה בהתחלה אקראית למין שעשוע עצמי, ורק כשהדברים הצטברו, אמרתי לעצמי, רגע, אולי יש כאן ספר. וכשבאמת נענו מולים כאלה ואחרים, עד היום הוצאתי שלושה ספרים. אז למעשה כבר השתמשתי בחומר קיים, הוספתי מעט, עברתי על השירים כדי להוריד מילה, להוסיף מילה. לפעמים לשמחתי, לפעמים לצערי, גם האורחים של הוצאות הספרים גם כן רצו להראות שיש להם מה לומר והורידו מילה שלא הייתי שלם איתה, הציעו רעיון שכן הייתי שלם איתו. כך או כך, הספרים כאן. כפי שבאמת אמרתי, והנה זה מתחבר, האיור זה תחום שאני אוהב, פשוט אוהב. ולכן אולי לא מפליא שבשלושת הספרים שלי השתבצו, השתתפו מאיירים מהשורה הראשונה בארץ. בספר הראשון רות ומודן, שאם אני לא טועה זה הספר הראשון שאירה, היום כבר לא צריך להגיד מי היא. בספר השני, שהוא ספר החמשירים, אחרי היכרות קצרה עם דודו גבע, אדם מקסים שכולנו הצטערנו כשהוא נפטר צעיר יחסית, הוא אהב את החמשירים ואמר לי שהוא יביא עוד שני מאיירים, וכך הוא עשה. ואז יש שלושה מאיירים, שהם שלושתם בולטים בארץ בתחום ההומור, האיור ההומוריסטי, זה הוא עצמו וגם אנגלמאייר ועמוס בידרמן. אני לא כותב שעות ביום, זה יכול להסתכם ברבע שעה, חצי שעה ביום, כשאז אני כותב בעיקר לעצמי משהו שנקרא לא יומן, משהו שאין סיכוי שאי פעם יתפרסם. בנוסף אני כותב, יש לי מדור, בעיתון לאישה, ששם אני כותב על ספרים חדשים שאני אוהב. אבל הכתיבה שכמבטאת את מה שקורה אצלי, קצת נדחקה, ואני לא מצטער על כך. כי כנראה פחות דחוף לי.
אני לא, ממש לא, בשנים הראשונות כשעבדתי בספרייה, אני תמיד הסתכלתי בתימהון על המדפים שכל כך מלאים באנשים שמשתוקקים, כי בעצם כל ספר הוא כמעט ביטוי להשתוקקות של מישהו ש... אמרתי, כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה, בשביל מה? והייתי משוכנע שאני לא אצטרף לחבורה הזאת, ומסתבר שגם הצטרפתי וגם אני, זה עושה לי טוב. זאת אומרת, הזיכרון הזה, הידיעה שישנם הספרים האלה, שאי שם מישהו קורא בהם ברגע זה או אחר, שמישהו הולך לישון, וכבר אמרו לי כמה דברים כאלה, לצלילי השירים האלה, גם כשהם לא מולחנים, עושה יותר מטוב. מתוך ספר החמשירים, מעשה בחזאי מכפר הס, הופיע בהוצאת קרן, מאירים אנגלמאייר, בידרמן ודודו גבע. אני אקרא שני חמשירים. מעשה בסוכנת ספרים שהיו לה המון חברים. בחצות בביתה נחתה במיטה ולחשה לילה טוב לקרים. והחמשיר השני, החמשיר המסיים את הספר. שניים פוסעים בנחלת בנימין. הוא בשמאל והיא בצד ימין. הסתכלו זה בזו, ככה זה לפעמים, ישבו בקפה, היא אכלה, הוא הזמין, ולבסוף נפרדו, מי היה מאמין. אני אקרא מתוך חתול לילי, ספר שירים לילדים, עירה אותו ראיה קרס, והוא הופיע בהוצאת מטר. השיר שבחרתי לקרוא הוא החתול מחדר המדרגות. חתול אפור עלה בחדר המדרגות. בקומה הראשונה פגש שכנה שהגישה לו מעט חלב וגבינה. בקומה השנייה נתקל בשכן שליטף את ראשו וקרא לו מסכן. בקומה השלישית קיבל הוא רשות להיכנס אל תוך הדירה, כך פשוט. לשם הוא נכנס ושם גם נשאר. ומאז עד היום בביתנו הוא גר.